שני ספרים שעוסקים בנושא שהוא לא כל כך מדובר, זה הנושא של חיי הזקנים בישראל, מגזר שהולך ונעשה יותר גדול. ספר הראשון, גילנות בחברה הישראלית, שערך ישראל דורון, הוא אוסף מאמרים על אפליה נגד זקנים בעיקר. אבל המדהים הוא הספר של אביבה קפלן, שנקרא מבוא לגן עדן, שמתאר מה קורה באחד האתרים האלגנטיים האלה של דיור מוגן, שמסיבות מסחריות מוכרים לנו אותו בתור גן עדן, ואכן הספר נקרא מבוא לגן עדן, אבל כמו שהיא מתארת את זה ממבט בפנים, הוא לא גן עדן כל כך, או לא גן עדן בכלל. ולמעשה הספר הזה באופן אמיץ ויוצא דופן לחוקר במדעי החברה. ממליץ המלצה ברורה, אם יש לך ברירה להישאר בדיור עצמאי, אפילו עם עזרה בתוך הבית, זה עדיף לשמירה על השפיות שלך מאשר אם תלך לדיור מוגן.